שלי. ואני פטר, סתם פטר. אמא, להיות נחמדה. פטר? כן. לא לעשות שטויות. טוב, מה עכשיו? מי אתה חושב שוטף כלים פה במסעדה? שום אמפתיה? הם ממש זקוקים לאמפתיה שלי, באמת. אני לא אוהבת. הענב הזה אמר, בא לי לצאת החוץ, ותנו לי לצאת מוצ'אצ'ו, סיגעתי! לחיים. וואו, בגיל שלי, כן. הפרוסטטה לוחצת. אהה. וברוך השם, יש לי אחת גדולה. וואו. נכון? יפהפייה. פוטוגנית. ירבותיי, פרוסטטה, מישהו? פיצה אמיתית צריכה להיות ריחנית, חמה, דקה וקריספית. לא מדברים ככה היום, לא על נשים, לא על שמנים. זה לא בגלל שהיא אישה. ברור שזה בגלל שהיא אישה. אני ממש לא שוביניסט. אולי את צריכה להשלים שככה זה יהיה. מה, אם לא הצלחתי עד עכשיו למצוא בן זוג, אז אני כבר לא אמצא? אני גם אוהבת אותו בטירוף. כמו חבר הכי טוב, כמו אבא. דברים לא מתחילים מאפס. מה זאת אומרת לא מתחילים מאפס? את מכירה אותו? למה אין לי אבא, אמא? נלי, דיברנו על זה כבר הרבה פעמים. לא דיברנו על זה אף פעם באמת. למה? אין לי אבא. את יודעת, אולי זה עובר בגנים. אין שום דבר לא בסדר בה. למה אני עדיין לבד? למה לזלזל אני עדיין לבד? הקבוצה אחריי? כולם איתנו, חבר'ה, תצטופפו. אחרון להזדרז. למה האחרונים תמיד בסוף? אני לא אוהבת שאת מתערבת בעניינים שלי, אלי. יש לנו די טוב, נכון? אני לא מאשימה אותך בשום דבר, די כבר עם הדבר הזה, די! לחיים. לחיים, לא.